חמץ משש שעות ולמעלה ביום ערב פסח אסור מהתורה, בין באכילה בין בהנאה. חכמים אסרו את החמץ באכילה שעתיים לפני כן. בן אדם לא יגיע בדיוק בגבול, לא שם לב באמצע הסעודה אוכל. זה אומר משעה רביעית ביום אסור לאכול חמץ. היום זה בלוחות כתוב את הזמנים שלהם, סביבות השעה 9 ו-10 בבוקר. כן, כבר אסור לאכול חמץ, ואחרי כשעתיים כבר אסור ליהנות מהחמץ. זה אומר כבר אפילו למכור את זה לגוי אסור. אחרי השעתיים האלה. אז הוא צריך למכור את זה עד השעה 11 בבוקר. לא כל היום. לא כל היום. יכול למכור את זה בבוקר, כמו שנוהגים למכור את זה בבוקר. אבל כל זה לפני שמגיע הזמן של איסור הנאה מחמץ. עכשיו, חכמים גזרו שאפילו ליהנות יהיה אסור מתחילת השעה השישית. מהתורה מותר, עד סוף שעה השישית. אבל הם גזרו על אכילה שעתיים לפני כן, ועל הנאה שעה לפני כן. זה אומר שעד השעה הרביעית אסור לאכול חמץ, עד השעה החמישית ביום אסור ליהנות מחמץ. לכן גם את הביטול חמץ, מה שהוא אומר, כל חמי רבי חמי הדעיקה ברשותי, כל חמץ השעור שנמצאים ברשותי, שיתבטל ויהיה כאפר הארץ, הוא צריך לעשות את זה לפני הזמן שהגיע כבר הזמן של איסור הנאה מחמץ, כי אחרי זה הביטול שלו לא שווה כלום, כי חז"ל כבר ביטלו את זה. כן, לא תמיד הם ביטלו את זה, כאילו שאמרו שזה אסור כבר, אז כן, שכבר זהו, זה כבר לא יש לך. לא, אבל אם יש לו עוד חמץ ולא מכר אותו, אז מה הוא עושה? בסדר, הוא עושה בהנאה. אם עד השעה חמישית, סוף שעה חמישית בבוקר, הוא לא מכר את זה, יש לו בעיה. אז שיהיה לו חמץ, כל החמץ זה יהיה שלו כל החג? הוא צריך, אם הוא יוכל לשלוח, למנות מישהו שישרוף את זה, מצוין. אם הוא לא יצליח למכור את זה, לשרוף את זה בערב חג, אז אחרי פסח זה אסור בהנאה. נעבור עליו בפסח. עכשיו, אנשים שגרים בארצות הברית, אז אפילו אם הוא שומר את זה עד אחרי פסח אסור לאכול את זה. כן, ודאי, אם הוא לא עשה מכירה ולא עשה... עכשיו לגבי מכירת חמץ, אדם שהוא גר בארצות הברית ובא לארץ, או הפוך, אדם שבארץ ישראל ועובר לארצות הברית, תמיד כדאי שיעשה את המכירה של החמץ לפני הזמנים המוקדמים בשתי המקומות. זה אומר שהוא לא, הרי בארצות הברית זה 7 שעות אחורה. פה יכול להיות כבר נכנס החג, שם עוד לא נכנס. פה כבר הגיע הזמן איסור אכילת חמץ, שם עוד לא. לגבי המכירה, מכתחילה עדיף שבן אדם יגיע וימכור את החמץ יום לפני, שלא ייכנס למחלוקת ולספק כמו מה הולכים, כמו המקום שהוא נמצא בו עכשיו וכמו מקום המגורים שלו. כמובן, על הבוקר אם הוא אוכל חמץ או משהו, צריך לצחצח שיניים, גם אם לא. שצחצח שיניים, שלא יישאר לו חמץ בפה. לפעמים בן אדם לא יודע, אבל נשאר לו איזה חמץ בשיניים, ואז בליל הסדר הוא בא, אוכל את הכזית מצה עם החמץ ביחד מולע, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, וגם הלילה הזה בן אדם לא מצחצח שיניים לפני כן, אז יש סיכוי שישאר לו חמץ בשיניים.
לכן צריך לצחצח את השיניים לפני כן בערב החג, שלא יישאר חלילה שום דבר של חמץ. עכשיו הלכות מצרכי מזון הקשרים לפסח. קודם כל, אנחנו כבר דיברנו שצריך מאוד מאוד להיזהר בפסח, כי חמץ בפסח נאסר אפילו במשהו, אין לו ביטול בשישים, אין לו ביטול בשום דבר. אז לכן כל בן אדם צריך להיזהר מאוד במוצרים שהוא קונה, קודם כל שעליהם יהיה חותמת כשרות מהודרת שמידע שגם זה קשר לפסח, לא איזה מדבקה או משהו שאפשר כל אחד לקנות ולהדפיס בבית שלו, קשר לפסח. היה פעם אדם אחד סיפר לי, נכנס לחנות, הוא רואה איזה פועל גוי במכולת, מדביק על הבירה, בירה זה חמץ גמור, שעורים, מדבקות, קשר לפסח, קשר לפסח. אז מה צריך לבדוק, שזה כאילו יהיה מודפס? כן, שזה יהיה טבוע בתוך האריזה החותמת. של פסח, שזה גוף כשרות רציני, מעיד עליו, לא איזה רבנות עלומה שבן אדם לא מכיר, לא יודע, לא שמע על זה, אם יש את זה באמת או אין. אני אמרתי לך פעם, היה איזה במבה שהחשב שלה היה רבנות עזה, לא חבל עזה, עזה בעצמה. לפעמים בן אדם אומר, או כתוב כשר, נגמר, צריך לדעת. עכשיו לגבי אכילת קטניות, האשכנזים החמירו בזה והספרדים התירו את זה, בעיקר אדם זה מותר, רק אשכנזים נהגו להחמיר בזה. אבל הספרדים ברוך השם אוכלים אורז ואפונה ועוד כל מיני קטניות שהאשכנזים החמירו. אם האשכנזי רוצה לאכול קטניות, מותר לו? אשכנזי בדרך כלל לא יכול לשנות ממנהג אבותיו. אל תיטוש תורת ימי הכתיב. יש פוסקים שהתירו אם הוא יעשה התרה וינהג בכל המקומות, בכל הדברים שהוא עושה, כמו מרן השולחן ערוך, כי פה זה ארץ ישראל, אתר דה מרן השולחן ערוך. יש כאלה שצידדו ואמרו, אשכנזי יכול להפוך לספרדי בכל ההנהגות שלו, כיוון שפה מרן השולחן ערוך הוא אמר רביעת. אבל אנחנו לא מייעצים לכתחילה שיעשה את זה, לא שספרדי יהפך לאשכנזי, לא שאשכנזי יהפך לספרדי, כל אחד ישמור על מנהגי אבותיו, לא ישתכנזו ולא יסתפרדו, כל אחד ישמור עליהם. אז אסור לו, כאילו, לכתחילה אסור לשנות מספרדי לשנות? אז תתוש תורת ימיך, ככה מייעצים, אם הוא כל כך רוצה, ופה אתרא דמרן השולחן ערוך, יש פוסקים שאומרים שאפשר. כיוון שבארץ ישראל, פה הרב, הוא רבי יוסף קארו שהיה בצפת, והוא הרב פה של המקום, כל מקום שמגיע הולכים לפי הרב, גם אשכנזים גם הספרדים. כן, אבל היום שזה כבר התקבל שהם באו קבוצות שלמות, אגודות שלמות, אז כל אחד נשאר בהנהגותיו. אבל אם הוא רוצה כאילו רק ללכת בעניין של הקטניות ולא שאר, כאילו עוד מתפלל עם אשכנזים, עוד לא יכול, אל תיטוש תורת ימיך. אבל למשל יש הלכה של גר צדק או גיורת שהתגיירו בארץ ישראל, הוא חייב להיות ספרדי. למה? כיוון שפה את עוד מרן השולחן ערוך. ואם הוא התגייר בחול? אז תלוי, לפי הרב של המקום או לפי מה שהוא יבחר. זה מעניין.
אותו דבר גם גיורת. עכשיו לגבי תבשיל אורז, הרבה פעמים בתוך האורז נמצאת חיטה פקועה בתבשיל. אם האדם לא ברר את זה לפני כן, או שקנה חבילה של אורז לא מסוג כל כך טוב, שיש שם כל מיני דברים אחרים חוץ מהאורז, כמובן שצריך לברור את זה גם ממזיקים, יתושים, פרושים, זבובים שלפעמים יש באורז. אם זה סוג זול, הרבה פעמים מצערנו נמצאים שם כל מכות מצרים, יש שם קינים וערוב וחיידקים ו... צריך לראות את זה, שאין בזה... היה פעם אחת אורז שאנחנו בדקנו, זה היה סוג פשוט, מישהו הביא לנו בכל כוס כמעט היית מוצא יותר מ-10 חרקים. וואו. כל כוס זרקנו הכל לפח, אמרנו אין מה להשתמש, זה מפחיד זה. חיים, הולכים, מה שאתה רוצה, כאילו מכת ערוב. אז בלב אחי כל השנה צריך לבדוק אורז, אם בן אדם לא קונה אורז ברור. מה אתה רוצה? וכל השנה הוא צריך לבדוק את זה. בפסח הוא צריך לבדוק כפול. לפעמים בן אדם מוצא גרעין של חיטה או שעורה והוא לא יודע, הוא חושב זה אורז לא כלוף, אורז מלא, זה סבע חום כזה, זה לא אורז לא כלוף, זה קרט, זה חיטה, זה שעורה, אתה תשים אותה בתבשיל עם מים, היא תיבקע, כל התבשיל נאסר בפסח. עכשיו בתוך הסוגי המצרכים שקונים אדם צריך לראות שאם הוא קונה, לפעמים הוא קונה דברים בתפזורת. מה זה? הוא הולך לשוק, מוכרים שם פיצוחים בתפזורת, מוכרים שם סוכריות בתפזורת, אין עליהם כיסוי, יש לו תעודה שהכל פה כשר, הכל פה זה, הכל פה. עכשיו הרבה פעמים לפני פסח יש לו גם בצד, הוא מוכר קמח לפי משקל, מוכר הכל. מה קורה? כשבן אדם בא למדוד קמח, הוא מודד מתוך השק שלו קמח, ואז האבק של הקמח עף ברוח על הפיצוחים, על הסוכריות, על הדברים הפתוחים, ואז בן אדם לפעמים בפסח יכול להיכשל לחמץ. Okay. הקמח עצמו הוא חמץ בדרך כלל, כיוון שעושים אותם מחיטים ששורים אותם במים. ואז הם מתבקעים. אז לכן אדם לא, עדיף שהוא לא יקנה בתפזורת, פתוח. כל דבר זה כנס סגור, שיש עליו עטיפה, יש עליו חותמת כשרה, אין בזה בעיה. גם זיתים ודברים כאלה? כשיש מקום לחשוש. זאת אומרת, יש מקומות של זיתים שאין שם חמץ בכלל, בכל המקום. יש לו תעודת כשרות טובה, בסדר, אין בעיה. וגם כשזה כשר לפסח. כשיש לו תעודת כשרות לא רק של כל ימות השנה. כן. שהכל מוכשר לפסח, כי לפעמים בתוך הזיתים יכולים לשים כל מיני תבלינים וכדומה שהם לא כשרים לפסח. כן. עכשיו כמובן שגם הסוכר והמלח צריכים שיהיו קשרים לפסח והתה, כיוון שהרבה פעמים במקומות האריזה שלהם
משתמשים באריזה של קמח וסוכר באותו מקום. מה קורה? אז הבן אדם, פה יש ליין של סוכר, פה יש ליין של קמח, אבל כשנוגעים בקמח דרכו לעוף באוויר להתפזר פירורים, ואז בן אדם שאורז את הסוכר לפעמים נופל על זה גרגירים של קמח. מה עם דברים כמו משחות שיניים ודברים כאלה? משחת שיניים, במיוחד אם יש בטעם, צריך להקפיד שתהיה קשרה לפסח. כן? במיוחד אם יש בטעם, אפילו שהיא לא ראויה כל כך לאכילה, לא אוכלים אותה, אבל יש בטעם. חתחילה, ראוי להקפיד שהיא תהיה קשרה לפסח. כל הדברים האלה שהם לא ראויים לאכילה בכלל, יש חומרה של האשכנזים שנוהגים על פי הגר"א להחמיר, כי הם אומרים שיחה כשתייה. כשאדם סך על הגוף זה כמו שתייה. זה חומרה כזאת שמי שרוצה להחמיר בנקל, יחמיר. סיגריות, אף על פי שכל השנה אסור לעשן אותם, מי שרגיל לעשן אותם יכול לעשן אותם בפסח, אין חשש של חמץ. אפילו אם יש שם חמץ, יש לפעמים מדביקים אותם בדברים של חמץ, כיוון שהוא נפסל מאכילת כלב ולא ניכר, מותר לעשן בהם בפסח. רב אלישיב יחמיר בזה, יש אשכנזים שמחמירים בזה. לגבי תבליות וכדורים שאין להם טעם טוב, לא כדורי מציצה, כדורים שיש להם טעם טוב, אם הוא צריך תרופות בפסח, יכול לקחת אותם ולבלוע אותם כמו שהם. ולכתחילה, אם בן אדם יכול לקנות מסוג התרופות שאין להם חשש של חמץ, יקנה קודם פסח. יש היום חוברות, כל קופת חולים שמכבדת את עצמה מביאה רשימה של תרופות שאין בהם חשש חמץ. עכשיו, בעיקר הדין, כמו שאמרנו, מותר, כיוון שאין להם טעם טוב, טעם נפגם. אבל אם יש להם טעם טוב? יש להם טעם טוב, שזה כמו כדורי מציצה, זה אסור. עד כאן הלכות המאכלים הכשרים לפסח. כמובן שבן אדם צריך כמה שפחות לפסח. אומרים פסח זה החג שלא יוצאים הרבה. יש אומרים שהמקור של המנהג של המרוקאים לעשות מימונה בסוף הפסח במוצאי החג, מכיוון שהמרוקאים הקפידו מאוד מאוד כל ימי הפסח, אף אחד לא הולך להתארח אצל השני, כולם בשקט המקום שלו, לא יודע איזה חומרות שלך, לא יודע את החומרות שלי, לא סומכים על אף אחד. אז שלא יחשבו שרבנו איתכם. סוף החג, כולם באים, חוגגים, שירים, ריקודים, הכל בסדר. אחד מהטעמים. אבל בפסח זה מנהג ישראל אפילו לא ללכת להתארח אצל אנשים. למה? כי אתה לא יודע מה החומרות, מה זה. זה החג היחיד שכתוב בפוסקים שהמנהג הזה יש לו תוקף. כאילו, אל תפגע, מישהו לא בא להתארח אצלך, אפילו חרדים אצל חרדים. ובקהילות בחוץ לארץ, שכל הקהילות שם היו חרדים. עכשיו היה מישהו חילוני, עם כל זה, בפסח, מיעטו לבקר אחד את השני או שביטלו לגמרי.
עכשיו לגבי הגלת כלים וליבון כלים, עושים בעצם את העגלה ואת הליבון כדי שיוכלו להשתמש, אם רוצים, בכלים שאתה משתמש בהם כל השנה לימי הפסח. הכלל בעגלה וליבון הוא כבולעו כך פולטו, בצורה שהוא בלע ככה הוא פולט. זה אומר, אדם שבלע, כלי שבלע ביבש, על ידי אש. אז זה קשר את הכלים, זה צריך להיות אותו סגנון שהם בלעו את זה. אם הוא נבלע על ידי האש באופן יבש, אז צריך לעשות ליבון. אם הוא בלע על ידי רוטב, אז זה עגלה, כמו סירים שנבלעו על ידי רוטב. עגלה זה... מים חמים. מים חמים. אז מתי עושים אש? כשזה בלע ביבש, נגיד דברים יבשים כמו תנור, כמו אסכלאות, שיפודים ואסכלאות. אבל זה רק בשביל סירים, מחבטים ודברים כאלה, לא בשביל מזלגים ודברים כאלה, גם? מזלגות גם, אם הוא ישתמש במזלגות בחמץ, בחם, אז כן. נגיד למשל בן אדם, אחרי עשה קציצות, קציצות יש בהם פירוי לחם, ולקח את הקציצה, הוציא אותה מהסיר עם מזלג, בטוח שהוא עשה את זה. נבלעה בחמץ. אז אם זה... קציצה זה יבש, אז צריך לסרוק את זה? לא, זה מוטב. אוקיי. זה בלה כמו רוטב. כלי זכוכית, מרן השולחן ערוך פוסק שהם חלקים ולא בולעים, לכן לא צריך לעשות להם אפילו הגנה. אשכנזים מחמירים בזה, והספרדים... מחוות, אף על פי שהיא מתעסקת קצת לפעמים ביבש, לא שמים הרבה רוטב או הרבה שמן, עם כל זה לא צריכה ליבון, מספיק להגלה, זה לא נקרא שהיא בלה ביבש. אז אם זה... הליבון זה שריפה, זה שורפים את זה. אז זה צריכים רק מתי שזה כאילו עושים אוף. בתנור. אוף מצד עצמו הוא לא חמץ, אבל אם למשל הרבת בו חמץ. כן, אני יודע, כאילו שם בחמץ כבר משהו... דברים כאלה, על שיפודים ותבניות שעושים מנגל. כן. על התבנית, בן אדם חמם על זה פיתות. כן. אז זה צריך ליבון. והגלה זה כאילו אתה עושה צ'ולד, זה או חמין. חמץ למהדר. אז... והסיר חייב עגלה. חייב עגלה, זה המים הרותחים. אוקיי. באמת צריך למישהו מומחה שיודע מה, איך להפריד את ה... כן.
כן, לא, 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 לא לעשות את זה בעצמו. כן, גם לעשות רגלה צריך לדעת איך לעשות את זה. עכשיו לגבי שאר הכלים שבלעו בקר, עכשיו אתה יודע, הכלי שאף פעם לא שמת בו חם, למשל כוסות לגלידה, אפילו אם היא ממתכת ולא מזכוכית, כי זכוכית בכלל לא צריכה לגלה, לא צריך להגיל אותה, כיוון שהם לא בלעו בחם. אז זכוכית לא צריך לגלה בכלל, לא צריך כלום. זכוכית לא צריך כלום, לספרדים. אשכנזים מחמירים בזה. והם עושים את העגלה. כן. עכשיו כל שאר הכלים שרגילות להשתמש בהם בצונן, סלוחיות קטנות, נגיד סלטיות כאלה של סלטים, אתה לא צריך לשם שם סלט חם. כן. או כוסות, אפילו אם הם של מתכת, שמעיקר הדין צריכה עגלה, עם כל זה, כיוון שאתה לא שם בזה דברים של חמץ, חמים, שוטפים אותם, בעיקר שיהיו נקיים, שיהיה שם לכלוך ו... אז אפילו אם זה לא זכוכית או... אפילו אם זה לא זכוכית, כיוון שאתה לא רגיל להשתמש... אוקיי. אתה לא משתמש בסלטיות, דברים שאתה שם סלטים, שם חומוס שם כל השנה. כל מיני צלחות קטנות, בכוסות. כן. של גלידה ומשקאות, שקים וכאלה וכדומה. כן. אז אפילו שהם לא זכוכית, אלא הם מתכת, שצריכה עגלה עם אבא חמץ, אז דווקא עם אבא חמץ חם. רק אם זה חמץ חם. זה חם, חמץ חם. אבל אם זה לא חמץ חם, אז רק לשלוף אותו. מדיוק. לא עגלה אפילו. לא. ומה אם זה חרסינה? שאל תכף נגיע. אוקיי. נקלי. כלי חרס, אין בהם הכשר. אם אדם משתמש, לפעמים עושים גדירת חרס של חמין. יש איזה טעם יותר טעים, אומרים. אז כלי חרס אין לו שום הכשר. אז אם השתמשת בשביל משהו, אי אפשר להכשיר אותו. אי אפשר להכשיר אותו, אז תשתמש בו בפסח. ומה אם נגיד בן אדם... כי השתמש בו בחם, אין הכשר. אם השתמש בחם. אבל אם זה רק קר או לא, אז אפשר. אז אם משתמש בקר, אז זה בעיה אחרת יכולה להיות, שאם זה שעה 24 שעות בתוך הכלי חרס, אז יש דין של כבוש כמבושל. שכשזה שעה 24 שעות אנחנו אומרים שמשהו נכנס כן נבלע בחרס, במיוחד שחרס הוא כולו חורים, יש בו, הוא בולע יותר ממתכות וכדומה, ולכן הוא יכול לנקות אותם וישים בהם מים קרים 3 ימים, וישפוך אותם 24 שעות וישפוך, 24 שעות וישפוך, 24 שעות וישפוך, ככה במשך 3 ימים, ואחרי זה יכול להשתמש בהם בכלי חרס כשישתמש בהם רק קר, אבל אם ישתמש בהם חם לא יוצא מידי דופיו לעולם ולא יכול להשתמש בו כל ימי הפסח. אז עכשיו, אז אם הוא היה בשביל קר, אז עם אז החרס, אז הוא יכול להשתמש בשביל קר, לא יכול להשתמש בשביל חם. לא, אם הוא מנקה את זה לגמרי, זאת אומרת, הוא עושה את הדבר הזה של 3 פעמים, 3 ימים, כל 24 שעות שופך את המים, זה מועיל. אז עכשיו, והמים האלה קרים או רותחים? מים קרים, מים קרים. אז עכשיו, רק נענה על השאלה שלך ששאלת לגבי כלי פורצלן וכלי חרסינה. כן.
הם דינם ככלי חרס. מחמירים שדינם יהיו כלי חרס. מה שאמרנו בכלי חרס, גם בכלי פורצלן ובכלי חרסים. שאר הכלים, כלי עץ, כלי אבן, כלים מעצמות, דינם כמו כלי מתכות. כן, יש כאלה עושים מעצמות של בעלי חיים. זה לא מצוי היום כל כך בעידן המודרני, אבל כתוב שנבוכדנצר, כשיחזקאל החיה את המתים, אז נבוכדנצר היה שם מלא כלים על השולחן, שזה לא עושים מעצמות של בני אדם. אבל יחזקאל מחיה את המתים, בבקעת דורה. כל העצמות באו, שהם מתים, באו וטפחו לנבוכדנצר על פניו, בדרך לשם. אבל בסדר, אם יש מישהו שמשתמש עם כלי של העצם של בהמה וכדומה, זה לא כל כך מצוי היום. אז הכל זה דינם ככלי מתכות. עץ ו... עץ, זה כמו... מתכת, פלסטיק. או, פלסטיק זה גם צריך להכשיר אותו. כן, כשזה... עכשיו, כלי חרס, אם בן אדם אחר אוכל לא קשר בהם, לא קשר בכלל, אפשר להכשיר אותם או לא? אי אפשר לעולם? כלי חרס, אני רוצה מזה דופיו לעולם. יש איזו שיטה בפוסקים שאם בן אדם ישים את הכלי חרס בתוך תנור, בתוך כבשן, יסיק אותו בתוך כבשן אש. כל החרס, ממש, וכמו ישכח ממנו, אז אפשר להכשיר אותו, אבל לא כדאי. במיוחד בעידן של היום, שאנשים לא עניים. כל כך, כמו פעם, פעם לייצר כלי חרס היה סיוט. היום מוכרים לך 20 שקל, 30 שקל, סיכוי חדש. כאשר לנסות להכשיר כלי חרס, יש סיכוי שההכשרה תעלה לך יותר. להדליק אש. אז מה העניין הזה שכאילו אמרנו? נראה לי שלא אמרתי את כל הזה, הייתי צריך להגיד עוד על זה. על העניין של גיור. מזה שבן אדם מתגייר, הוא אכל אוכל לא כשר. עכשיו הכלים שלו כשרים, באיזה אופן? יש שתי דברים שבן אדם צריך לעשות עכשיו לכלים. יש טבילת כלים, זאת אומרת שבן אדם קונה מגוי כלי חדש, צריך לעשות לו הטבלת כלים. ויש אם בן אדם קונה כלי יד שנייה, יש בזה נבלות וטרפות וכדומה, הוא צריך לעשות לזה הגעלת כלים, להוציא את האיסור שנבלע. גר שמתגייר חייב לעשות הגעלת כלים, כי אם הוא לא יעשה הגעלת כלים, כל הכלים שלו מלאים נבלות וטרפות. זה לא נטהר, זה לא... משהו כביכול כמו משהו רוחני, צריך לסלק פה איזה טומאה. יש פה בפנים חזיר, שרימפסים, עקרבים, נחשים, הכל בלוע בתוך הסיר. אז חייבים לנקות את הסיר, לעשות לו עגלה, ליבון, כל אחד לפי הכלים שהוא עשה. עגלת כלים. לגבי טבילת כלים, זה הוא לא צריך, הפסקים אומרים, אגב זה שהוא נטהר מטומאתו, גם הכלים נטהרים מטומאתם. כן, אבל עגלת כלים זה רק אם הוא משהו חדש. אז זה אומר שגר לנאו הזה כבר יש לו דברים חדשים בבית. כן, אבל הוא לא עשה עליהם מעולם טבילת כלים. כן, אבל אני אומר... עכשיו הוא יהודי. אם למשל בן אדם קנה כלי 100 שנה הוא משתמש בו, ולא עשה לו מעולם טבילת כלים. כן. עכשיו תעשה טבילת כלים, גם אם זה לא חדש. גם אם קנית מגוי כלי שהוא יד שנייה, צריך לעשות לו טבילת כלים. צריך לעשות לו גם הגעלה. להוציא את מה שבלוע בו, וגם טבילה. כל כלי שאתה קונה מגוי צריך לעשות לו טבילת כלים, זה לא קשור מחדש. אז עכשיו הוא כאילו, הגוי הזה, הוא מתגייר, אז כאילו הוא קנה את הכל מגוי, מעצמו. זה הפסקים אומרים, לגבי טבילת כלים לא צריך, הגעלת כלים חייב. אז הטבילת כלים זה רק אם הוא קנה את זה חדש, או... כל פעם שאתה קונה כלי מגוי, חדש, ישן, באמצע... לא, אבל הגעלה צריך את זה... אם אכלת טרף בזה, אבל אם לא אכלת טרף בזה, הוא צריך רק טבילה. כן, בדיוק. או גם אם הוא אכל חם בהגעלה. עוד פעם, רק דבר חם בלע. עוד פעם, אם יש לו דברים שהוא לא ישתמש בהם מעולם בחם,
יש לו כוסות, השתייה חריפה. אבל זה רק אם יש לו כבר את הכלים האלה בזמן שהוא מתגייר, לא אם הוא קונה את זה אחרי שהוא התגייר. אם הוא קונה את זה אחרי שהוא מתגייר בגוי, דינו כיהודי. כן, אז כאילו כל הכלים שלא צריך לטבול אותם. כן, זה לפני כן. זה רק אם יש לו כבר את כל הקופסאות וכל הכלים האלה כבר לפני, והוא אף פעם לא ישתמש בהם בשביל... אז אני צריך להגיד את שער הדבר הזה, בגלל שזה יכול לבלבל הרבה אנשים שיחשבו שלא צריכים לטבול שום דבר, מה שאמרתי. בסדר. אחרי שהם נהיים יהודים, כבר הדינים כאילו יהודים לכל דבר. כן, אבל לא פירשתי את זה בדרך הנכונה. שולחנות שבן אדם משתמש בהם כל השנה ויש עליהם חמץ, מספיק שישים עליהם מפה. לא צריך... את האבן השי של המטבח, לשפוך עליה מים חמים כדי להכשיר אותה ומספיק. אותו דבר גם את הכיור. מכל מקום אדם תמיד לפני שהוא מתחיל לעשות את ההכשר וכל הדברים האלה, אם הוא רוצה לעשות בעצמו, התייעץ עם תלמיד חכם, יש לי ככה, יש לי ככה, מה לעשות, איך לעשות, שלא חלילה יצא תקלה על ידו. זה לגבי הלכות הכשר כלים. כן. עכשיו הלכות ערב פסח. ערב פסח, שהשנה, שנת השמיים ו', זה ביום שישי. אסור לעשות מלאכה בערב פסח אחרי חצות. שתי טעמים לדבר. טעם אחד, כדי שלא יתערי יתרות במלאכה, והוא לא יוכל להכין את כל הצורכים של הסדר. עוד ביזנס, עוד כסף, עוד דברים, בסוף יגיע לסדר בלי דברים מוכנים. וטעם שני, זה קשור לזמן שבית המקדש קיים, שאז זה היה הזמן של קורבן פסח. אחרי חצות זה בצהריים או... כן, חצות היום. היום זה בסרט השעה אחת, רבע לאחת. אבל מותר לו או שום מלאכה עשו, או רק מלאכה שהיא רלוונטית לחג. מלאכה שהיא רלוונטית לחג הוא חייב לעשות, צריך לעשות. לאפות מצות, להכין את הכזה טוב בליל הסדר, לשקול וכדומה. לקנות בשר, להכין את כל הדברים. ועל זה אמרו חז"ל במסכת פסחים דף נ' עמוד ב', העושה מלאכה בערב שבת ובערב יום טוב מן המנחה ולמעלה, אינו רואה סימן ברכה מאותה מלאכה לעולם. אין לו סימן ברכה. אז הוא אומר, הנה יש לו דף נ' עמוד ב' במסכת פסחים, שהאדם לא רואה שום סימן ברכה מהמלאכה הזאת. חבל שילך לך על טיפולי ג'יניים, על ניתוחים, ילך לך אוטו פתאום. כל מה שעברת, הרווחת, יאבד לך בצורה משונה, בלי סימן ברכה. עכשיו, אסור לאכול מצה ביום 14 בניסן. יש לפעמים, מה נאכל? טוב, בוא נאכל מצה עם שוקולד. אסור. כל היום של ערב פסח, כל יום שישי מהבוקר, אסור לאכול מצה. יש סיכוי שאנשים שמתארחים במלון מביאים להם ארוחת בוקר מצות. למה לא מביאים להם לחם? כבר הכל קשר לפסח. ביום שישי בבוקר, הביאו להם ארוחת בוקר מצות. לא טוב, אסור לאכול מצות. ביום שישי בבוקר עד הלילה.
אבל מצה עשירה, אם שם שזה עוגיות כאלה, קמח, שלשו אותם, קמח כשר בפסח, שלשים אותם עם יין וכולי, זה עוגיות כאלה, זה מותר לאכול, אין בעיה לאכול עוגיות. אבל מצה, לחם עוני, אסור לאכול. מצה, כאילו כל סוג של מצה או? כל סוג של מצה. אלא אם כן היא מבושלת או מטוגנת בשמן. או אם מבשלים אותה כאילו שמים אותה בחביתה, זה מותר? כן, זה מותר לאכולה בערב פסח. אז זה רק מותר בסדר, פעם ראשונה שאתה אוכל את זה. לפני ערב פסח אתה יכול לאכול, אתה עכשיו רוצה לאכול היום מצה שאוכל. יש מחלוקת מה יברך על זה. כן? עכשיו משעה עשירית ביום, זה אומר שלוש שעות זמניות לפני צאת הכוכבים, אסור לאכול אפילו מצה עשירה. למה? כדי שבן אדם בערב פסח לא יגיד אני שבע, לא יכול לאכול. מתי? שלוש שעות זמניות לפני צאת הכוכבים. נגיד צאת הכוכבים היום, זה 20 דקות אחרי השקיעה. השקיעה יום 7:15, 20 דקות אחרי, 7:35 צאת הכוכבים. שלוש שעות לפני כן, שעות זמניות, זה לוקחים מעלות השחר עד צאת הכוכבים. מחלקים את זה ל-12 שעות, כמה זמן זה? שלוש שעות לפני כן, אם ניקח סתם שעות רגילות, אז אם 7:35 צאת הכוכבים, זה 104:35. צריך לראות שזה חופף לשעות הזמניות, שלפעמים זה פחות מ-60 דקות, לפעמים זה יותר. נגיד מ-4:30 אסור לבן אדם לאכול אפילו עוגות וכדומה, כי אז הוא יהיה שבע ללילה. בלילה צריך לאכול כמה כזיתות, שתות יין. לא, אסור לאכול מ... מיני מזונות, אבל לא יכול לאכול פירות, ביצה קשה, ירקות. אז כמו שבשבת אסור... בשר, אבל גם לא שלא ישתולל, לא פעם. כל המטרה, מצד הדין מותר, אבל כל המטרה... שבן אדם יהיה, יאכל את המצה לתיאבון. אז אסור או זה כאילו כדאי? כל מה שהתירו לו לאכול בשר, פירות, זה שלא ימלא קרסומה. אם אתה הולך למלא את קרסיך מהם, אסור. אוקיי, אז אסור. זה לא כאילו, אתה אומר שכאילו בעיקר, אמרת בעיקר הדין מותר. לא, הוא מותר לו לאכול בשר וכו' וכו'. אבל לא למלא את קרסו. עכשיו הוא יאכל 2 קילו בשר. אז בלילה לא יסתכל, לא על המצות, לא על שום דבר. אבל אם הוא ממלא את קרסו, אז זה בעיה, אסור. אבל זה כאילו... נגיד עכשיו, נכנס לחג ב-7:30, אתה לא עושה את הסדר ב-7:30, כאילו אתה לא עושה את זה בסדר ונכתב מחר, לא? כן, בית כנסת, פעלים ערבית, כן. חוזרים מערבית, 8:10, 8:30 אפילו. כן. אז אתה... ואז אחרי שאתה עושה, אתה עושה את הסדר, זה לוקח לפחות איזה... כן, אבל אתה צריך שעה. לאכול, אתה צריך לאכול כמה כזיתות של מצות, כמה כזיתות של מרור, 4 כוסות של יין. לא, לא, אני אומר, אבל כאילו זה, אתה לא אוכל בשביל כמה שעות, אתה לא אוכל איזה 5-6 שעות. כן, אתה יכול לאכול לנשנש פה ושם, אין בעיה. אבל העיקר שאתה תבוא רעב, שתאכל את המצה לתיאבון, תתענג על המצה, כן, במיוחד אבל... מצות רכות, כמו שיש היום ברוך השם, שהספרדים אוכלים אותם ומתענגים עליהם, ולא שוברים את השיניים. יש מה להתענג באכילת מצות. לא עניין שמה שיש להתענג, כאילו זה... אתה אומר שאסור מזונות, אז כאילו עוגות, דברים כאלה אסור. אז מה שנשאר לך זה רק פירות יחסית. פירות, ירקות, ביצים קשות, סלט ירקות, כל הסלטים, בשר, עופות, צ'יפס, אתה יכול להכין, אין בעיה. חטיפים, במבה, לא ביסלי. ביסלי זה מזונות, שוקולד, שאר הדברים, אבל צריך שהם יהיו כולם קשרים לפסח, כן? זה כבר זמן של... שעשו באכילת חמץ.
אוקיי. עכשיו, מילג נוסף, בערב פסח זה תענית בכורים, שהבכורים מתענים זכר למה שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי הבכורים במצרים, והם ניצלו. נהגו להמיר את התענית הזאת בסיום מסכת, או סעודת ברית, או סעודת מצווה אחרת, וחשוב שאלו שנמצאים בסיום מסכת, והם בכורים, שיוכלו מהסעודה, לא רק יבואו וישמעו וילכו. ויצטרכו גם להקשיב לסיום, והאכילה שלפחות יאכלו כזית מהפירות, עוגיות, מה שיש שם. עכשיו צריך להיות שותף בסיום מסכת או בסעודת מצווה. לא לשלוח מישהו, לך תביא לי משם משהו לאכול, זה לא מספיק. צריך להיות שותף שם, לשבת, לשמוע את הסיום מסכת, להשתתף בסעודת הסיום. אם לא, אסור לו לאכול. מה אם זה אישה? אה? אישה? ונשים, יש מנהגים, האם הם היו בכלל זה? טוב, מקילים ביותר. עכשיו, כשאדם קונה בשר בערב חג, צריך להיזהר אם הוא קונה בשר בקר. אסור לו שיגיד, את הבשר הזה, זה אני קונה לפסח. אה? אסור שבן אדם בא קונה בשר. בשר בקר. אסור לו להגיד, הבשר הזה לפסח. הבשר הזה אני קונה לפסח. זה נשמע כאילו הוא קונה לקורבן פסח. זה אותו רעיון שאסור לאכול את הזרוע הצלויה בערב. בליל הסדר בערב. שאז יש חשש שזה כמו נראה כמקריב קורבן בחוץ. אבל על עופות, יש כאן תרנגולים, פרגיות, דגים. אין חשש, אבל הרב כותב, רב עובדיה כותב בחזון עובדיה, שאפילו בזה יחמיר. לא יגיד שזה לפסח. הולכים לבית כנסת, מתפללים, תפילה חגיגית. בשמחה ובטוב לבב. זה בסדר, אז היה דבר. שם עובדו.
בשמחה ובטוב לבב מתפללים ויש תפילה חגיגית כדי שאדם ילך לבית הכנסת, כיוון שהוא לא תמיד יודע מה אומרים, מה מתפללים וכו'. יש תפילת 18 שונה, יש מזמורים שונים. זה רק תוספות לסידור הרגיל, לא? או זה סידור מיוחד לפסח? סידור מיוחד. עכשיו ראוי שבן אדם בערב פסח יכין לעצמו את הכזית של המצות ואת הכזית של המרור. למה? כי בפסח צריך לאכול לפחות 4 כזיתות. כל כזית היא 30 גרם. בן אדם צריך לדעת להיות חכם. במקום שבערב חג הוא יתחיל להסתבך כמה זה 30 גרם, כמה זה 30 גרם. מאור? כזיתות, צריך 4 כזיתות של מצה לפחות, ושתי כזיתות של מאור לפחות. אז אם בן אדם חכם שוקל מערב החג, שם בשקיות, מכין לכל הסועדים, משאיר 3 מצות גדולות, שלמות, זה ליל הסדר, זה הוא בוצע, עורך הסדר. אבל שאר המשתתפים בסעודה, כל אחד מקבל שקית, 4 שקיות של מצות, 2 כזיתות של מרור, כל אחד יודע, אוכל את שלו, יודע שהוא עשה קיום את המצווה למהדרין. אבל אם בן אדם לא יאכל את זה מערב החג, הוא לא יודע כמה זה 30 גרם, אוכל, אכלתי, לא אכלתי. עכשיו השיעור הזה של אכילת המצות, בערב החג, אחרי שהכנת, אנחנו נעשה את כל ליל הסדר, כדי שהוחץ, את כל האכילה של המצות צריכה להיות בהסיבה. הדבר לשתות את הכוס יין בהסיבה. אם בן אדם לא יסב, צריך לחזור. עוד פעם. כאילו זה מה זה? כאילו... הסיבה... לשיין את ה... אנחנו כל הזמן עושים ככה. כן, אולי עם הראש, ממש. כבני חורין. תנו לבן אדם, יהיה לו קורסה. אם אין לו קורסה, ישים קרית, גם אם במלון. תוריד את הקרית שבחדר במלון, שים לך על הכיסא, תתרווח, תסב, שכיסא רחב, שבן אדם לא ייקח כיסא, שחצי גוף שלו באוויר, בחוץ. קח כיסא רחב, אבל... שבן אדם יתרווח. גם נשים צריכות להסב. לאישה זה יותר קשה לה. והמצות, כאילו, עכשיו יש לך את 3 מצות באמצע. אז אתה מברך עליהם אבל אתה לא אוכל אותם? כאילו? אוכלים חתיכה קטנה מהמצות וכזה היית אוכלים מהשקיות. עכשיו כל התכלית של ליל הסדר זה והודעת לבנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. חוץ מאכילת המצות והמרור, כורך, כל מה שאוכלים זה בן אדם יפתח סידור, מחזור, ישמע את כל ההסבר מפורט, הכל לפי הסדר. אבל חוץ מזה, את המצווה הגדולה של למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. צריך לספר להם את המצווה, את כל הקדוש, מה שהקדוש ברוך הוא התעלל במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. הניסים. כמובן, בן אדם לא יהיה יבש. יהיה מעניין, ספר את זה בהומור, שילדים יחזיקו מעמד, ספר להם סיפורים, יחלק להם הפתעות, להחזיק אותם ערים, זה המצווה הגדולה בליל הסדר. היה אפילו מנהג לגנוב את האפיקומן. אפיקומן זה הכזית האחרונה שצריך לאכול לפני ברכת המזון. אמרו דורשי רשומות שלמה עשו, הרי אנחנו כל השנה מחנכים את הילדים לא לגנוב, פתאום פה גונבים, אז זה אומר כדי שיהיה מתח.
הוא גנב לו, אחרי שהוא גנב לו, הוא גנב ממנו. אז כל הזמן הם יישארו ערים. אז אפשר לספר להם סיפור יציאת מצרים. אבל היום אפשר גם בלי לגנוב, להשאיר אותם ערים, תיקח שוקולדים, סוכריות, הפתעות, כל קשה לפסח, תחלק להם. צריך לעשות דברים מוזרים, שיראו מוזרים, כדי שהילדים ישאול אבא. ומתי אתה מסכים לנו שוקולד, חבילה לכל אחד לפני הסעודה, מה קרה לך היום? אופש, יפה מאוד, שאלת שאלה טובה. אתם יודעים שיצאנו ממצרים לפני 3,300 שנה והעבידו אותנו, ולכן היום צריך לחגוג ולהיות כמו בני חורים, כמו בני מלכים, בשפע, בעושר, בשמחה. לכן אנחנו מביאים לכל אחד שוקולד, הפתעות וכדומה. וזה המצווה הגדולה. עכשיו כתוב שאם בן אדם אין לו ילדים, שיש לו תינוקות קטנים שעוד לא מבינים בכלל את זה, שספר לאשתו או לבני ביתו. אם בן אדם אין לו בני ביתו, עושה סדר לבד, ספר לעצמו. אבל שיהיה שיחו בכל נפלאותה, שיספרו את אותות יציאת מצרים, עד שהגמרא אומרת חייב אדם לספר ביציאת מצרים, ככה גם מצוות להלכה, עד שתחטפנו שינה. אם האדם חטפה אותו שינה ואחר כך התעורר, כתבנו תשובה ביחד טוב לישראל, חלק ב' שהוא לא צריך, לא חוזר עליו החיוב. אם נרדמת כבר, תוך כדי סיפור יציאת מצרים, אם תעוררת, לא צריך לחזור. סיפור יציאת מצרים זה אחרי שאתה אוכל. כן, אחרי שאתה אוכל, או בא בזמן, לפני שאתה אוכל, בדבר תורה על השולחן, בסיפור האגדה, במה נשתנה, שזה לפני האכילה. כל הלילה צריך שיהיה מלא בסיפורים יציאת מצרים. באמת, היום הילדים כמעט יודעים הכל, יודעים את הסרט המכות, דם, פרדי, הכינים, הרוב, יודעים הכל בעל פה. צריך למצוא להם מדרשים לא ידועים. למשל, שבמכת דם, לא רק המים יפקו לדם, אלא מהקירות היה יוצא להם דם. כי הקיר היה נבנה פעם על ידי מים, בצפרדיים, הם היו בולעים את הצפרדיים, הצפרדיים היו נכנסים להם לבטן, לאש, כינים, מה זה הגודל של הכינים, כמו ביצת תרנגול, ביצת אווז, וכל הדבר, ולהמחיש להם, להמחיש להם את זה. וואו, איזה יפה, כמה הקדוש ברוך הוא התעלל במקרים, כמה הקדוש ברוך הוא עזר לעם ישראל, כמה הקדוש ברוך הוא עוזר היום לעם ישראל. אבל עכשיו, מה שקורה הרבה פעמים, זה שאוכלים את הארוחה, מדברים זה וזה, ואז אחר כך כולם, כאילו, מסיימים לאכול, ברכת המזון, אבל הרבה מהאנשים לא חוזרים לסיים את ההגדה. נו. מה? אז מה שכן אפשר, להזדרז קצת יותר, את כל הדיבורים, לאכול, להגיד דבר תורה קצר, לאכול צפון כזית של מצה, אחרי הכזית של המצה לא אוכלים כלום, טל שתות, לא אוכלים כלום, ברך, את המזון, עושים על הכוס, שזה כוס שלישית, והלל, כוס רביעית, סיים את ההגדה, צריך נשאר רק לקרוא הלל, לא הרבה. לא, אז מתי אתה אומר את הסיפור? זו השאלה. הסיפור לפני, לפני. מה נשתנה? הרי במגיד אומרים את ההגדה, שזה לפני שולחן עורך. כן. כן, אבל זה, לא, שקוראים, זה לא חלק מובן באמת לרוב בני אדם. או, לפני שקוראים, קוראים. ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה, מדקלמים. בוא נקרא לו, אתה יודע מה היה במצרים? אז זה מה שאני אומר, מה יותר עדיף? יותר עדיף לקרוא מה שכתוב, או להסביר מה שכתוב? גם וגם. למה? לקרוא מה שכתוב זה תקנת חז"ל. להסביר מה שכתוב זה ציווי התורה. והגזת לבנך או לבן בנך, אז אשר התעללתי במצרים. אפשר לעשות את זה תמיד בצורה מעניינת. איזה סבל עם ישראל עבר במצרים ואיך הקדוש ברוך הוא הושיע אותם. איך היה מידה כנגד מידה בכל מכה. כשבן אדם מכין את עצמו, מגיע מוכן עם שיעור הבית לליל הסדר, אז הוא יודע, מגיע מכת דם, כן, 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 אנחנו יודעים, הכל נהפך לדם. לא, אתה יודע שגם במכת דם, המדרש אומר, שם ישראל התעשרו ממכת דם, ומכרו להם כל כוס יין, ואז תשאל את הביזנסמנים שבכם, כמה היית בוחר בקבוק יין למצרי שהביא אותך? בקבוק מים, סליחה, איזה יין? מים. וכל סוגי המשקאות, אז מה, הם היו יכולים לשתות יין, גם זה נהפך לדם.
כי יין מגיע מענבים, הענבים מושקים מיין, ממים. לכן בן אדם צריך לבוא לסדר מוכן, ואז יקובל הסדר ברצון, בשמחה ובששון.